מג'דרה נפתותים, זה בוסט של ויטמינים, וזה כל כך טעים, שאני בספק אם תחזרו לאכול מג'דרה רגילה. אני חותכת את הבצל שלי לטבעות, חצאי טבעות. שמה את כל הבצל שלי, נראה המון בצל, אבל בואו, אנחנו מכירים את הטריק הזה. שהוא אומר שהוא מיליונר ומסתבר שהוא מקורמל. פה יש לי בורגול שהוספתי לו מים רותחים, 3 כפות שמן וקצת תבלינים, ואני נותנת לו רגע לעמוד עד שהוא סופח את הנוזלים. אני שמה קינמון וכמון, ומי שרוצה יכול לשים גם קורקום, ואני שמה את זה בצד. לוקח לזה איזה 10-15 דקות. זה השלב שאני מוסיפה מלח. עוד לא שמן. טוב, כשזה מזהיב, אני מוסיפה את הקרוב שלי. ואת הנפתותים. אני מערבבת. ועוד לא שמנו שמן. תכף נשים. עכשיו אני מוסיפה קצת שמן זית. איזה 1/4 כוס. קצת פלפל שחור. קצת מלח. קצת כמון. בשלב הזה אני שמה קצת רסק רימונים. אפשר בין כף לכפית. לזה אני מוסיפה את הבורגול. בוא ניתן לו קצת נייבש אותו. קל, בריא, אין מילים. הולך להתחסן, ברור. פה יש לנו יוגורט, ננה יבשה ושום ומיץ לימון. קצת שמן זית. מה יכול להיות רע? בסלט של עגבניות ירוקות, אדומות וכתומות. טעים טעים קטן קטן. קודם כל בתוכס תמיד שמן זית. ואז מעט מהטעים טעים הזה. זה צלחת משותפת, כן? שלי ושלי ושל עצמי, כן? שלי. שלי ושל עצמי. איזה יופי. וליד זה אני רוצה את היוגורט שלי, כמובן שטבעוני שם עם טחיני. היוגורט שלי. וקצת מהסלט הטעים טעים שהכנתי.